טוב, אחרי שעשיתי לכם את הוידאו הקודם על בית המקדש, מי בנה את בית המקדש, מי בנה את הבניין בלבנון, ומי שרואה את הוידאו הזה, אני ממליץ לו קודם כל לראות את הוידאו הקודם, הנה פה למעלה, אני אשים לכם קישור. אז אני יכול להגיד לכם מההשקפה שלי, שבעצם הגיוני לומר שרומא לא בנתה את כל המבנים האלה. ומאיפה אני מסיק שרומא לא בנתה את כל המבנים האלה? בגלל שאני מבסס את הרעיון על העיקרון שאימפריה תמיד בונה את המבנים הכי מפוארים בבירה שלה, והבניינים הכי גדולים בעולם העתיק לא נמצאים ברומא. אבל אני רוצה להראות לכם שבעצם כל הים התיכון היה מוקף כולו באימפריה אחת, אימפריה אחת קדומה. אני משער שהאימפריה הזאת קדמה לאותה קריסה המפורסמת בתקופת הברזל, שאתם יכולים לשאול ארכיאולוגים, יש קריסה טוטלית בתקופת הברזל, לא אתארך את זה בדיוק, אבל מדברים סך הכל פלוס מינוס בין 2000 לפני הספירה ל-1500 לפני הספירה, זה תלוי איזה ארכיאולוג אתם שואלים ואיזה תיארוך אתם שואלים. אבל מה שאני מנסה לתאר לכם זה את אותה ציוויליזציה שהייתה פה לפני זה. וזו הייתה אותה ציוויליזציה שאני טוען שבנו את אותם מבנים מגליתיים מפוארים, ואני אעשה שיתוף, מקווה שזה יצליח הפעם. יס. אוקיי, אז בואו נקפוץ לדברים שאנחנו מכירים, כן? אנחנו דיברנו על בעלבק, הנה זה הבניין הגדול בבעלבק, ובואו נלך לפלמירה. פלמירה זה עיר שנמצאת במדבר הסורי, ובפלמירה, הנה אנחנו קודם כל נסתכל על תמונה מלמעלה, זה עיר ענקית, בגלל שהיא נמצאת במדבר, בגלל שלא בנו עליה, אז בעצם כל האזור של פלמירה, רואים ממש עיר עתיקה ענקית. זאת אומרת, גם הבנייה שלה היא ענקית. נעשה יותר גדול, שאני אוכל להצביע על דברים. אני כמובן ממליץ לכם ללכת לגוגל ארת', אם אתם רוצים לראות משם מלמעלה, כבר רואים איזה גודל עיר, כמה מבנים נשארו שם. אגב, את המבנה המרכזי, דאעש פוצצו, חבל. אבל בעצם, שוב, אנחנו חוזרים באמת לתנ"ך, אז גם את זה מזכירים על שם שלמה. שלמה בונה את הבית בירושלים, והוא בונה את הבית בלבנון, והוא בונה את תדמור שבמדבר, שהיא פלמירה. וכמו שאמרתי לכם, אני מאמין שזה לא קרה בתקופה הישראלית של הכיבוש, אלא זה מבנים ששרדו מאותה תקופה קדומה, ולאחר מכן מישהו רשם את זה על שמו. אבל מה שמעניין במיוחד באותה תקופה קדומה, זה שיש תיאטראות לאורך כל המזרח התיכון, שהם כולם זהים. בואו רגע ניכנס לתיאטרון של פלמירה. זה התיאטרון של פלמירה. אחד התיאטראות שנשתמרו הכי יפה, גם פה, אם מי שזוכר את תקופת דאעש, הם הצטלמו פה. אחרי זה הרוסים כבשו את האזור הזה, אחרי זה דאעש כבשו עוד פעם. אבל תשימו לב לכל המוטיבים האדריכליים. שימו לב, אני אצביע על כמה מוטיבים. תסתכלו על חזית הבמה, איך שיש פה איזשהו משהו משונן. שימו לב למצב שאיך כל אזור הישיבה נמצא חצי מעגל. שימו לב לבמה, שכל הבמה מוקפת, שימו לב לעמודים הללו, ריבועים, שימו לב לעמודים המרכזיים. עכשיו אנחנו נקפוץ למשהו שאתם מכירים. בואו נראה. מעניין מי מזהה. זה האמפיתיאטרון בקיסריה. אז פה לא שרדו העמודים שמאחורי הבמה, אבל כן שרד, שימו לב לתצורה המשוננת, שימו לב לחצי עיגול של הישיבת קהל. אנחנו הסתכלנו על אמפיתיאטרון בפלמירה, במדבר הסורי, הסתכלנו על אמפיתיאטרון בקיסריה, עכשיו אנחנו נסתכל, חשוב, זה סוודה.
בסוריה, כן? פה כתוב בוסרה, סואדה, חומס, חמה, הפעם, אני לא יודע, אני חושב שלפי הצבע השחור, אני חושב שאמפי התיאטרון שנמצא בסואדה, זה לא, אני לא בטוח שזה בסואדה, אבל זה שמה באזור. ורואים שהאבן השחורה שמאפיינת את ההר הזה, סואדה אגב, השחורה, אז אני חוזר על המוטיבים האלה, כן? שימו לב לחזית הבמה המשוננת, העמודים בחלק שמאחורי הבמה, חצי העיגול, פעמיים, אתם רואים את החלוקה של פעמיים, שחוזרת על עצמה, בואו נלך לעוד מקום שאתם מכירים, בית שאן, רואים? שוב הבמה המשוננת, שאריות של העמודים, שימו לב, האזור החצי עגול פה, אתם רואים את החזית המוגבעת הזאתי, אז עד עכשיו היינו באזור המזרחי של הים התיכון, אנחנו רואים את בית שאן, קיסריה, סואדה, פלמירה שבסוריה. בואו נקפוץ הכי חזק מערבה. בואו נלך לספרד. זה אמפיתיאטרון במרידה, בספרד. שימו לב. שוב, הבמה המשוננת, העמודים, חצי העיגול. כמובן שחלק מזה משוחזר, אז אתם רואים שזה, חלו פה שינויים. בואו נלך לעוד מקום. קרתגו. קרתגו, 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 איפה את קרתגו? קרתגו. שוב, קרתגו נמצאת בלוב היום. איפה שלוב היום? שוב, שימו לב, הבמה המשוננת. שימו לב לחזית המוגבעת. פה גם אנחנו רואים את הכפילות של האזור שיושב הקהל. שוב העמודים ברקע. אפשר ממש לראות שמבחינה אדריכלית, מי שהתעסק בבנייה, יכול להגיד לכם שאחת מן השתיים. או שזה נבנה ממש על ידי אותו אדריכל, או שזה שייך ממש לאותה תקופה. וזה איפשהו באמצע, זאת אומרת, זה איזשהו טרנד, שכל האזור הזה, כל אזור הים התיכון, כולו היה תחת אותו טרנד של בנייה, והבנייה הזאת היא מגליתית. מה זה אומר מגליתית? זה בנייה בקנה מידה שאחר כך אנחנו לא רואים אותה. אנחנו לא רואים ברומא בנייה בסדר גודל כזה. אני אתן לכם דוגמה, בואו נלך לפנתיאון ביוון, פנתיאון, גריס. אז הפנתיאון ביוון, שהוא גם מבנה ענק, כן? מאוד דומה לאותו מבנה שדיברנו עליו, שנמצא בבעלבק, הרבה יותר גדול מכל מבנה דומה שנמצא ברומא, יותר קטן מהמבנה בבעלבק. אגב, המבנה הזה עמד על תילו, בואו נעשה פה איזו הגדלה של איזו תמונה אחת טובה, עד לאיזושהי מלחמה בין טורקיה ליוון, ונדמה לי שהטורקים הפציצו את זה. ואז הפילו לו את הגג, וחלקים ממנו, אין פה שום תמונה טובה של הפנתיאון. למה אין פה שום תמונה טובה של הפנתיאון? הנה תמונה מרחוק. בעצם הפנתיאון נמצא על איזושהי גבעה מוגבעת, גבעה טבעית שעוד הוסיפו לה תוספות. אז מה אני מנסה לספר לכם? האדריכלות של אותה תקופה מעידה על זה שכל האזור הזה נשלט על ידי אימפריה אחת. וזה הגיוני שאדריכלים נוצריים שהולכים היסטורית לרומא, רוצים להגיד שרומא הגדולה היא זאת שבנתה את זה, אבל קשה להאמין שרומא בנתה את זה מהסיבה הפשוטה, שהמבנה הכי גדול לא נמצא ברומא. דווקא המבנים הכי גדולים נמצאים ביוון, הפנתיאון, בבעלבק בלבנון, בירושלים ככל הנראה היה מבנה אחד גדול כזה, ובפלמירה שבמדבר. עכשיו אם תשאלו מה הקשר בין בית המקדש לבונים החופשיים, שאלה יפה. זה הווידאו שלי לכם היום.